אני מניח שציפיתם שאספר על אחד משחקני הכדורגל שליוו אותי ועדיין מלווים לאורך השנים. זו בהחלט רשימה מכובדת, מקצועית ואהובה על כדורגלנים מקצוענים ומלאי גאווה וממלאי גאווה. אבל לכבוד שנת ה-70 שלנו, אני מבקש להעלות על נס ספורטאית מיוחדת ויקרה לי ולכל העם בישראל, אסתר רוט-שחמורוב. אסתר הייתה הספורטאית הבולטת ביותר במשלחת האולימפית שיצאה מישראל לאולימפיאדת מינכן. למחרת הטבח אמורה הייתה להשתתף בשלב חצי הגמר בריצת 100 מטר מסוכות, וכיפתה כמובן יחד עם כולנו לעלות לגמר, והיה לה סיכוי מצוין. במקום זה הלכה אחרי ארונו של מאמנה מגיל 14, עמיצור שפירה, השם ייקום דמו. ספורטאי ישראל באו למינכן ברוח אחווה, החופש והאחדות האולימפיים, אבל ברגע אחד הכפר האולימפי הפך לשדה קטל. דגלה של האולימפיאדה הוכתם בדם. במינכן אסתר רוט-שחמורוב הגיעה לשיא, אבל לא לשיא השיאים. היא הייתה בת 20 בסך הכל, גיל שבו הכל עדיין לפניה. הגמר האולימפי נותר הבטחה שלא מומשה, ועם הטבח הנורא נגנזה המדליה האולימפית הראשונה של ישראל. מדינת ישראל קיימה וממשיכה לקיים את ההבטחה. רוח האדם, הרוח הספורטיבית, רוח האחווה והנחישות ממשיכה ומפעמת בנו. יהודים, ישראלים, בין אם אנו עומדים על המזרון או שתים בים. אסתר עבורי היא סמל יקר למחיר שנדרש מאיתנו לשלם בכל תחום. בכל תחום בו מדינת ישראל מתפתחת, פורסת כנפיים של כישרון ומתעצמת. אסתר יקרה, עבורי היית ותהי כישרון ענק. גם השראה. השראה לכולנו, לכל העם בישראל. חג עצמאות שמח.